הולכת הרבה פעמים להפגנות כל יום שבת. למה את הולכת להפגנות? אני יודעת שזה הדבר הנכון. זה כיף. אפשר להגיד. יש לי ילדים בכדי שהם באו מן הרול, ויש להם חברים והורים שהם חטופים. מאוד חשוב לה, כאילו, שהם יחזרו. משימה לאומית אחת, להחזיר 133 חטופים וחטופות הביתה, ולשלוח יום למחרת, היום ראשון, עליתי על מטוס.